לפני כמה חודשים, זה נראה כמו נצח, אבל זה היה רק לפני כמה חודשים, הייתי באמצע קמפיין הבחירות הראשון בחיי. כל ערב הייתי לובש חולצה שחורה, לא אותה חולצה שחורה, יש לי כמה. נכנס לאוטו שלי, שם את הדיסק האחרון של ספרינגסטין, שנושא את השם ההולם, Wrecking Ball, שזה הכדור ההריסה הגדול הזה שמשתמשים בו בשביל להרוס בניינים ישנים שכבר לא ראויים, והייתי נוסע לכנסי בחירות. נוסע לחדר האוכל של קיבוץ כתורה במדבר, ונוסע לאולם חתונות בקריית שמונה, ונוסע לחצר של הבית של גדי במושבה כנרת, ונוסע לפאב על החוף בחיפה, והייתי מדבר איתם. והייתי אומר להם ערב אחרי ערב, לפעמים פעמיים שלוש בערב, הייתי אומר, באנו לשנות. המדינה הזאת זקוקה לשינוי, אז באנו לשנות. וערב אחרי ערב, אחרי שדיברתי בשלב השאלות, קמו אנשים טובים ואכפתים ואמרו לי, תקשיב, איש צעיר, אז עוד הייתי צעיר, אתה לא יודע על מה אתה מדבר, זה לא ישתנה. הם אלה שיושבים בשלטון, הם חזקים מדי, הם ציניים מדי, הם בחיים לא ייתנו לך לעשות שינוי אמיתי, הם בחיים לא ייתנו לך להעביר את השוויון בנטל ולבטל את חוק נערי ולהפוך את לימודי הליבה לחוק ולקצץ את קצבאות הילדים. החרדים חזקים מדי, לא תהיה פה ממשלה בלי המפלגות החרדיות, תראה מה קרה לאבא שלך, תראה איך הם הרגו את קדימה, הם לא ייתנו לך. והשוויון בנטל עבר כבר החלטת ממשלה וקריאה ראשונה בכנסת, ובשנה הבאה כל חרדי בן 17 יקבל צו גיוס, ותוך 3 שנים 70% מהצעירים החרדיים התגייסו, וקיצצנו מאות מיליונים מתקציבי הישיבות והעברנו את זה למערכת החינוך, ועשרות אלפי חרדים יצאו עכשיו לשוק העבודה, וחוק נערי בוטל, ובתי ספר שלא מלמדים לימודי ליבה לא יקבלו השנה תקציבים, וקצבאות הילדים קוצצו בשבוע שעבר. והם אמרו לי, ערב ערב, אתה לא מבין, הם לעולם לא ייתנו לך לשנות את שיטת הממשל ולהעלות את אחוז החסימה ולהקטין את הממשלה ולצמצם את כל הצעות האי-אמון. נכון שממשלה כל כך גדולה זה שחיתות, אבל הם חיים מזה, הם לא ייתנו לך לשנות את זה. היו אז בממשלה 35 שרים וסגני שרים, היום יש 21 שרים. לפי הצעת החוק שעברה כבר בקריאה ראשונה בכנסת, בממשלה הבאה היו רק 19 שרים, ואחוז החסימה יעלה וחוק מופז יבוטל והצעות האי-אמון יצטמצמו וממשלות לא ייפלו פה כל שנתיים. וכשדיברתי על ניצולי השואה הם אמרו, אתה צודק, אבל זה לא יעזור, הבירוקרטיה הממשלתית תקבור תחתיה כל ניסיון לסייע להם. והוספנו כבר 500 מיליון שקלים לניצולים והחזרנו את השעות הסיעודיות, ולראשונה מאז הקמת המדינה איחדנו את רשימות הניצולים והצלחנו ליצור שולחן עגול של כל גורמי הסיוע. ובכפר סבא, אני זוכר, קם מישהו והציע לי לא להתעסק עם עובדי הוועדים הגדולים, כי יש להם יותר מדי כוח פוליטי. והעברנו כבר את רפורמת שמיים פתוחים למרות ההתנגדות באלעל. והוצאנו מכרזים לנמלים פרטיים. והתחלנו את הרפורמה בחברת החשמל, והודענו שהיא תכלול את ביטול החשמל חינם לעובדים, כי זה לא קדוש. ורפורמת התקינה עברה כבר בכנסת, ורפורמת המזון תעבור בעקבותיה. שוב, זה לא יהיה קל, אבל לפחות התנענו את התהליך. לא, ישבנו בצד והודענו שאין מה לעשות. ובתל אביב ובירושלים דיברו איתי על זה ששום דבר לא הוגן פה, שהעשירים מתעשרים עוד יותר, והשיטה עובדת רק לטובתם. ואני אמרתי להם שאנחנו לא נגד המגזר הפרטי, בכלל לא. אבל נכון שהגיע הזמן שהעסק יהיה יותר הוגן. אז העברנו בכנסת את מסקנות ועדת הריכוזיות, והבאנו מאות מיליונים של שקלים מהרווחים הכלואים, והעברנו סדרה שלמה של חוקים למאבק בהון השחור, שההשפעה שלהם תורגש בשוק כבר בחודשים הקרובים. והקמנו את ועדת ששינסקי 2 לבדיקת התמלוגים על משאבי הטבע, ואת ועדת אנדורן לבחינת הסדרי החוב של הבנקים, ובימים האחרונים אנחנו מובילים את ההתנגדות לחגיגת התמלוגים של בחירי הבנקים, עם כל החיבה לרקפת ולברודט. יש, המדינה היא הרי בעלת מניות בבנק לאומי, אבל אנחנו צריכים להגיד את זה גם לשאר בחירי הבנקים. שכר הבחירים הגיע למקום שהוא לא מוסרי והוא לא ראוי, והגיע הזמן לבחון מחדש את כללי המשחק.
ובמגדל העמק דיברו איתי על נכים ועל ילדים עם צרכים מיוחדים ועל עובדי קבלן, על זה שהם האוכלוסייה הכי חלשה במשק. ואמרו לי שאנחנו המפלגה של מעמד הביניים, אז בטח לא אכפת לנו מהחלשים. אז חתמתי כבר על התקנות שמנגישות את כל שירותי הבריאות בארץ לאנשים עם מוגבלויות, והוספנו סייעות לילדים עם צרכים מיוחדים, והוספנו שעות לחינוך המיוחד, והעברנו את חוק עובדי הקבלן שמשפר באופן דרמטי את תנאי ההעסקה של מאבטחים ועובדי ניקיון במגזר הציבורי. ובכל מקום, ממטולה עד אילת, אמרו לי שזה מאוד יפה שאנחנו מפלגה עם אוריינטציה חינוכית, כי חינוך זה חשוב, אבל זו מערכת מאובנת, ולא ייתנו לנו לבטל את בחינות הבגרות. אז בחינות המיצב כבר בוטלו, ועכשיו אנחנו מצמצמים באופן דרמטי את בחינות הבגרות, כדי שהילדים שלנו, לא כדי שהילדים שלנו יפסיקו ללמוד ספרות והיסטוריה, אלא כדי שהם יתחילו ללמוד ספרות והיסטוריה. לימוד לשם לימוד, לימוד לשם הרוח וההשכלה, ולא איזה שינון עקר בשביל הבחינה של חומר ששוכחים אותו יום אחרי. ואמרו לי, כל האנשים האינטליגנטיים והטובים אמרו לי לשכוח מתהליך השלום. אמרו, 3 שנים לא נעשה כלום, אל תחשוב לרגע שזה ישתנה. ויש תהליך שלום. 19 האצבעות של יש עתיד דאגו לזה שהוא יהיה, 19 האצבעות של יש עתיד ידאגו לזה שהוא יימשך. זה מה שעשינו ב5 חודשים. אלו ההבטחות שהספקנו לקיים ב5 החודשים הראשונים שאנחנו יושבים בממשלה ואני שר האוצר. זו רק ההתחלה. יש עוד הרבה מה לעשות. את כל מה שקלקלו פה ב20 השנים האחרונות, אי אפשר לתקן ב5 חודשים. אני עוד רוצה להוריד את המיסים שאלינו. ואנחנו עובדים ללא הרף כדי להוריד את מחירי הדיור, ואנחנו לא נשקוט ולא ננוח עד שיוקר המחיה המטורף בישראל ירד ויאפשר קיום נורמלי למעמד הביניים. אבל אף אחד, אף ציניקן, אף ספקן ואף פקפקן, לא יוכל למכור לי יותר שקבוצה של אנשים שמאמינה במשהו, שיש לה יכולת ביצוע ונחישות ואכפתיות וערכים, לא יכולה לעשות שינוי אמיתי. באנו לשנות. תודה רבה לכם.